מוכן נראה לי. יוליה, עכשיו אפשר גם מקליט לשתף? אותנו. כן, יופי. אז בבקשה, שלכם. בשמחה. קודם כל בוקר טוב לכולם. שבוע לפני פסח, אחרי עיד לפני פסח הניקיונות, אחרי עיד אל פיטר, ככה אנחנו בתחושה של חגים. אז אני אציג את עצמי, קוראים לי יוליה, ואני מנהלת תעסוקת 50 פלוס במשרד העבודה, שזה בעצם תחום חדש שלא היה לפני כן. הקמתי אותו לפני בערך 3 שנים, ביחד עם חברים ועמיתים שחלקכם מכירים. ובעצם כמה מילים, אני יודעת שכל מי שנמצא פה אמור בצורה כזו או אחרת אה, להיות שותף במשרד העבודה, אבל אני רק אגיד שבתוך משרד העבודה יש 900 עובדים, 18 יחידות מקצועיות, כאשר אחת מתוך היחידות המקצועיות זה מנהל תעסוקת אוכלוסיות מגוונות, שזה בעצם איפה שאני עובדת והקולגות שלי. אנחנו מחולקים בערך ל5 תחומים עיקריים. יש את החברה הערבית, חברה חרדית, אנשים עם מגבלה, תחום של אוכלוסיות ייחודיות, תחום של ההייטק, תעסוקה איכותית, כל הנושא של מרכזי הזדמנות. כלומר, כולנו מחולקים גם לאיזשהם סקטורים ותחומים, וכל אחד בעצם אחראי על תחום עולמו, ואני אחראית בעצם על 50 פלוס. ואיתי נמצאות הקולגות שלי לעבודה, שבעצם אוסי ואתי. אני אסביר בגדול, חלקכם יודעים איך זה עובד חוץ מהרשויות המקומיות, אבל בגלל שאמצע הדרך היא תוכנית מסלול בתוך תשתית, אז אתם גם מכירים את הנושא של זכיינים ומפעילים, מה שאנחנו קוראים לזה, שבעצם זכו להפעיל את התוכנית במחוזות שונים. יש לנו כאן את אוסי, שהיא אחראית והפרויקטורית שלנו והמנהלת של אמצע הדרך רבדים, שזה בעצם האזור הגיאוגרפי, הוא מחדרה ועד גדרה פחות או יותר. ויש לנו את אתי, שהיא המנהלת והפרויקטורית של כל תוכנית אמצע הדרך בסינרגיה, שזה המפעיל השני, והוא בעצם מפעיל את כל האזור של צפון, דרום וירושלים. אז חשוב רגע להגיד את זה. בתוך זה גם כל אחד מפעיל מהם את חברה הערבית שיש בתחומו ואת החברה החרדית שיש בתחומו. אז בעצם יש לנו 3 תוכניות. בתוכנית אחת אנחנו תכף נגיד מה האתגרים של זה בתוך תוכנית חדשה, אבל חשוב רגע גם את זה להבין בזום אין. ונצלול בקצרה, זה משהו שאפשר לדבר עליו שעות שעות, אבל ניסינו רגע לקצר ולהגיד בעצם מה הולך להיות היום. אז אנחנו מתכוונות לשוחח איתכן במשך כמשהו כמו חצי שעה, ואז להשאיר דיון ומקום פתוח לשאלות, שאתם תשאלו, דברים שאלו תוך כדי, משהו שמעניין אתכם, שלא יצא ככה לראות. ואני אגיד שהוובינר הזה קורה אחרי בערך 2 וחודשיים שהתוכנית קיימת במתכונת הנוכחית, והמטרה שלנו היא בעצם לחשוף אתכם ללמה צריך את התוכנית בכלל, ממה היא מופעלת, למה אנחנו צריכים להיערך להזדקנות האוכלוסייה בישראל. זה נושא שהוא מאוד חם ברמה העולמית, כלומר אמצע הדרך גם מלווה באו"ם, ואנחנו חלק מתוכנית הדגל של כל הנושא של הזדקנות האוכלוסייה. נדבר קצת בקצרה על תעסוקת 50 פלוס, נדבר מה זה אומר, מה האתגרים תכלס ביומיום, מה ברמת הפרט, מה ברמת המעסיקים, מה ברמת הסביבה שאנחנו לא מנותקים ממנה, ואיך אנחנו בעצם עובדים כדי לעזור ולסייע באתגרים האלה, ומה המיקוד, מה הפוקוס של תוכנית אמצע הדרך, שאולי זה טיפה שונה, אני כבר אומרת, מהפוקוס של תוכניות הכוון תעסוקתיות קלאסיות. אז זה פחות או יותר על מה שנדבר היום. ונצלול לנושא של למה אנחנו כאן בכלל.
כלומר, כל הנושא של החברה הישראלית, גם ברמה של החברה החרדית, גם ברמה של החברה הערבית, הולכים לשנות את פניה. זה לא עניין טוב או רע, זה עניין עובדתי שצריך להיערך אליו, של מה המשמעויות של הדבר הזה בעידן הנוכחי. אנחנו כבר יודעים היום שאנשים חיים יותר. אנחנו היום נמצאים בעידן של 100 שנות קריירה. אנשים חיים היום בבריאות טובה, לפעמים גם עד גיל 120, 110, ואם פעם חשבנו שאפשר לפרוש בגיל 50 ולהגיד אוקיי, עשיתי את שלי, אז אנחנו מבינים שהתועלת של זה הוא לא רק למשק שמרוויח מיליארדים, ואישה שבדרך כלל יוצאת לחופשות לידה, שלא מקבלת את כל הפנסיה וצוברת אותה כמו גבר, שזה אחד מהדברים שנשים פחות מודעות אליו ומבינות מה ההשלכות של הדבר הזה בגיל הפרישה. העלייה, החיים עולים, וגם הפנסיה עולה, ואם פעם היינו צריכים להגיד ש35 שנה שאנחנו צוברים ומפרישים לפנסיה זה מספיק, כי אחר כך היינו חיים עוד 20 שנה, אז היום אנחנו חיים יותר. יש לזה השלכות גם בהיערכות שלנו, בכלל להסתכל בחשבון הפנסיה, בדמי ניהול, זה הרצאה בפני עצמה, אבל זה נושא שהוא מאוד מאוד חשוב לנשים. אני פוגשת הרבה נשים שלא מודעות לנושא הזה, גם אני היום שאני בת 34, אני מדרבנת את החברות שלי להבין מה המשמעות, כמה את צוברת, מה דמי ניהול, מה הדברים האלה. זה משהו שהוא חשוב, כי בסוף מגיעים לגילאים יותר מבוגרים ומבינים, אוקיי, אם לפני 20 שנה הייתי מבינה את זה, הייתי כנראה עושה משהו אחר, והגיל עולה, החיים עולים, גיל הפרישה עולה, ובשנת 2065, תסתכלו, אנחנו עולים בהרכב האוכלוסייה של ישראל. נכון, אנחנו רוב הזמן נהיה חברה צעירה, כי הילודה בארץ, לעומת המדינות ה-OECD, היא ברוכה וטוב שכך, אבל גם הגיל של האוכלוסייה עולה. אז זה רגע מאיפה שאנחנו מתחילים את נקודת המוצא, שאם כל ארגון וכל מקום, לא משנה מאיפה כל אחת מגיעה, אם זה מריאן, מכיוון, מחברה, ממרכזי הזדמנות או ממעטפות שונות, כולנו בסוף נצטרך להתמודד עם השאלה הזאת, כל אחת בתחומה בדברים שיגיעו אליה. ושקף הבא. ובעצם אמצע הדרך לא נולדה אתמול, היא נולדה בשנת 2016 כשהייתה פיילוט בג'וינט. כל הנושא של ההזדקנות האוכלוסייה זה משהו שהג'וינט הוא ראה את זה הרבה לפני משרדי ממשלה, הרבה לפני שמשרד העבודה היה זרוע העבודה במשרד הכלכלה ועוד כל מיני דברים כאלה ואחרים. ואמצע הדרך פעלה מגיל 45 עד גיל 75, ורק בשלוש ערים מרכזיות ולאנשים שהם לא עובדים. כלומר, זה הירושה שאנחנו רגע קיבלנו, והתוכנית הייתה אמורה להיפסק כי לא היה לה מענה תקציבי. עד שבשנת 2021 היה קודם כל החלטת ממשלה 197, ולאחר מכן היה את חוק העלאת גיל פרישה לנשים, שזה ואנחנו ואנשים עם מגבלה היחידים במשרד העבודה שפועלים מתוקף חוק. זה אומר שאם אין תקציב, היחידים שקודם כל יקבלו את התקציבים זה החוק והדברים האלה, כי אנחנו מחויבים לתת דין וחשבון לכנסת ישראל, יש אחריות על כל 10 אגורות שיוצאים, והמחוקקים בזמנו החליטו שגיל ההתערבות הוא בגיל 50. נכון, הנתונים פוגשים אותנו, שאם תסתכלו על רצף התעסוקתי, אתם תראו מתחילה זליגה משוק העבודה בגיל 50. אם מסתכלים על התמונה, וזו אחת הסיבות למה נקבע גיל 50, למרות שההמלצה שלנו הייתה להתחיל בגיל 45, אנחנו עוד נשנה את זה, אבל כרגע התוכנית נותנת מענה לגיל 50, כי זה מה שמכתיב לנו החוק. אסור לנו לתת יום אחד לפני זה שירות, ואנחנו חייבים לתת שירות מגיל 50, ומשם מתחיל הזליגה מהעבודה. אנחנו רואים גם איפה זה פוגש אותנו בגיל הפרישה הסטטוטורי נכון מלפני שנה, כי מהראשון לינואר 2023 גיל הפרישה לנשים עולה בהדרגה כל 4 חודשים ב3 חודשים, ככה שבשנת 2065 גיל הפרישה לנשים יעמוד על 65.
מה המשמעות? שאף אישה לא תוכל לקבל קצבת זקנה לפני גיל 65. זה בעצם ההדרגה של העלאה, ומשם אנחנו פועלים. ובגיל 62, שמשהו מאותת גם לנשים וגם למעסיק, אולי נתחיל להפריש, כי בגיל 62, היום כבר לא, אבל 62.8 זה משהו עכשיו, זה מתחיל לרדת. אנחנו רואים דברים אחרים אצל גברים, אבל אנחנו מתמקדים בנשים, ולכן התוכנית עצמה היא 70% ממי שמקבלת את השירות היא אישה. אנחנו פועלים מתוקף חוק העלאת גיל פרישה לנשים, ואנחנו מביאים תקציב תוספתי לגברים. כלומר, אמצע הדרך מיועדת להיות תוכנית רק לנשים. אנחנו כמשרד העבודה, כי יש גם גברים במקצועות שוחקים ושכר נמוך, מביאים כסף תוספתי לגברים. כלומר, כשהעלו את גיל הפרישה לנשים, המדינה השכילה להביא תקציב מאוד משמעותי כדי לתמוך את המהלך הזה. כי שתי קבוצות הגיל העיקריות שעשויות רגע להיפגע מזה, זה קודם כל נשים במקצועות שוחקים ושכר נמוך, מה שאנחנו קוראים לו, שהם אמרו, הנה עוד קצת, אני מחזיקה מעמד לגיל 62 ועכשיו זה מתרחק ממנה, ונשים שלא עובדות. היום אישה בגיל 50, לפי הנתונים של ביטוח לאומי, לוקח לה למצוא עבודה כ10 חודשים מהיום שהיא סיימה לעבוד. 10 חודשים. אני לא צריכה להגיד לכם שמי שקיבלה אבטלה, האבטלה היא הרבה פחות מזה בחודשים, וזה אומר כמה מראש צריך לתכנן גם את המעבר של העבודה ושל הכל. זה רגע כנתונים. שקף הבא. וזום אין לאיפה האתגרים העיקריים של בכלל 50 פלוס. יש אתגרים לכולם. האתגרים הכי גדולים של אמצע הדרך הם בחברה הערבית, כי מלכתחילה האחוז ההעסקה של נשים ערביות היסטורית הוא הרבה יותר נמוך, ולכן ריאן, כל המכרז וכל המדיניות היא קודם כל נשים ערביות צעירות, ואנחנו פוגשים רגע את ההיסטוריה הזאת בנתוני העסקה מאוד נמוכים בכל קבוצות הגיל של נשים ערביות. תוסיפו לזה שאישה כיום בחברה הערבית בגיל 50 היא שבי בבית, כי בואי, את עשית את שלך בכבוד ובהכל, את לא צריכה ללכת לעבוד, או תשמרי לי על הנכדים, או איפה תלכי עכשיו, אין תעסוקה בכפר. היו לנו גם מקומות שגברים הגיעו עם הנשים שלהם לראות מה זה התוכנית הזאת. כלומר, אני יודעת שזה קשה אפילו להבין, אבל יש נשים שאפילו לא יודעות לקרוא ערבית שמגיעות לתוכנית. אז יש פה הכל מהכל, ובחברה החרדית הבעיה היא לא בתעסוקה, הבעיה היא בתעסוקה איכותית. רוב הנשים בנות 50 צריכות בגילאים האלה של 50 פלוס לחתן את הילדים, ולכן אנחנו רואים שם כל מיני קומבינציות של העסקה, בדרך כלל העסקה פחות איכותית, ולכן האתגר שם הוא בהעסקה איכותית. ובנשים שהן חברה כללית שאנחנו קוראים לזה, אנחנו רואים את הירידה בהשתתפות בתעסוקה, וגם חוסר הבנה של אני עכשיו אפרוש, הנה בסדר, עשיתי את שלי, אבל לא באמת הן מסוגלות לנצל מספיק כספי פנסיה, כדי שהם יוכלו באמת לחיות בכבוד עוד 20-30 שנה. ההבדל הפנסיוני בין גבר לאישה הוא בסביבות 4,000 שקל לחודש. כשאישה יוצאת לפנסיה, לעומת איך שגבר יוצא לפנסיה. ולכן יש לזה השלכות בגילאים יותר מאוחרים, שפשוט מצבים שאין אוכל. אין יכולת לקלקל את עצמך אם אתה לא עושה את החשיבה, ולכן אנחנו מבינים שהעשור הזהב הוא בין 50 ל-60, ושם אנחנו מתערבים. אם היינו יכולים לפני זה, היינו מתערבים גם בגיל 45. שקף הבא. ובעצם כל הנושא הזה של למה אנחנו כאן, למה צריך עוד תוכנית הכוון תעסוקתית? יש את ריאן, יש את כיוון, יש את מרכזי הזדמנות, למה צריך עוד מקדמת שתשב בתוך תוכניות תעסוקה? אז הדבר הראשוני הוא שנכון להיום במשרד העבודה, מי שמומחה לתעסוקת 50 פלוס הוא אמצע הדרך. במרכזי כיוון, שזה החברה החרדית,
עוסקים אך ורק בגברים חרדים. זו המטרה. רוב משתתפי כיוון הם גברים עד גיל 30. זה הנתונים של ביטוח לאומי. רוב המשתתפות של ריאן הם עד גיל גם 34 בממוצע, ובמרכזי הזדמנות שאמצע הדרך בזמנו ישבו, הבינו שצריך כדי להתמודד עם האתגר, צריך פה מטה מרכזי ותוכנית ארצית כדי שתיתן פוש. וזו בין הסיבות העיקריות למה אין עוד מקדם שיושב ועושה עבודה ברוכה, כן, אני לא חס וחלילה מזלזלת בעבודה של אף אחד, זה למה אין יכולת לשים רק מקדם ולחשוב שהוא לבד יישא על כתפו את כל התפיסות הגילנות שידברו עליהם, את כל התפיסות של הפרט, את הערכה עצמית של הרבה נשים שמגיעות אלינו ואין להם בעיה של כישורים ויכולות, ופשוט המעסיק אומר להם, את בת 50, אני לא מעוניין להעסיק אותך, אולי תחזרי, אני רוצה חברה סקסית ותוססת. מה זה? אני לא שומעת אם מישהו מנסה לדבר. אוקיי. וצריך פה מאמץ הרבה יותר גדול מכל מפעיל שקיים היום, וזה למה צריך תוכנית ארצית עם מטה ארצי, שיש לנו גם מטה לחברה הערבית, כי אנחנו מבינים שהאתגר שם הוא עוד יותר גדול מהחברה היהודית הכללית, ולכן יש לנו 3 תוכניות בתוך תוכנית אחת, לתוכנית צעירה של 2 ידברו על זה, זה משהו שהוא במונחים מאוד גדולים, שאי אפשר היה לעשות את זה בלי 2 מפעילים ארציים. אז אני ככה אומרת למה הייתה ההחלטה של להקים תוכנית עצמאית, ולא לשים מקדם בודד בתוך מרכז, שיתמודד לבד רגע עם הסוגיה עצמה, כי צריך פה ברמת המקרו. אפשר שקף הבא. ואני מעבירה את השרביט לאתי. אוסי. סליחה, לאוסי. אז אני רק אגיד, תודה ליוליה כמובן, שרגע בשמי וגם אני חושבת בשם אתי כמפעילים, כמו שאתם מבינים, יש פה אתגר חברתי, ויש פה מדיניות ממשלתית שזו זכות באמת להיות שותפים ולהוציא לפועל את כל מה שיוליה דיברה, ובאמת להתארגן ל100 שנות חיים. והאתגרים שאנחנו פוגשים, או יותר נכון שהמשתתפים והמשתתפות שלנו פוגשים, הם אתגרים מגוונים, ורד, וככה יוליה הזכירה במילה, אבל כן חשוב להבין שבסוף אנחנו פוגשים את המשתתפים שלנו בגילאי 50, 52, 58, שיש משהו בתפיסה העצמית, שלא משנה עם כמה ניסיון הגעתי ועם כל מה שעשיתי, אולי אני כבר לא רלוונטית, אולי השוק כל כך התקדם ואני אפילו לא יודעת איך מחפשים היום עבודה. זאת אומרת, התפיסה העצמית קודם כל של המשתתפים עצמם, היא מקום שאנחנו עובדים עליו באמצעות המקדמות שלנו, ואתי אחר כך תרחיב באמת מה אנחנו נותנים, אבל יש פה חסם אישי קודם כל. מלבד זה, יש את הגילנות יש את הגילנות אולי סמויה של המשתתף כלפי עצמו, אבל יש גם סוג של גילנות גלויה אצל המעסיקים, גם אם הם לא אומרים את זה, אנחנו מזהים את זה, שבסוף הרכזות גיוס בחברות שהן בדרך כלל גם נשים צעירות, הרבה פעמים הן אפילו לא פותחות את קורות החיים, כי קיבלו הנחיה שמי שמעל גיל מסוים, או שרואים מתי הוא עשה את השירות הצבאי, אז אולי הוא פחות רלוונטי. אז גם מעסיקים, יש להם תפיסות, הרבה פעמים תפיסות שגויות, שאותם אנחנו ככה מנסים לאט לאט לשנות, וזה תהליך. אז אנחנו עובדים מול המעסיקים, גם כדי להבין שהאוכלוסייה של גילאי 50 פלוס היום ב-2025, זו אוכלוסייה שיש לה עוד כמובן ערך רב, אבל זו אוכלוסייה שהיא באמת חזקה, היא לא חולה, כמו שאולי פעם חשבו שאנשים מבוגרים יותר חולים, להפך, היא יותר פנויה, היא יותר מחויבת. זאת אומרת, העבודה מול המעסיקים, וראיתי פה את סתיו שמובילה ככה את ציר המעסיקים, ואולי גם תרצה להגיד אחר כך מילה, זה עוד ככה ציר שאנחנו עובדים, אז גם אמרנו אל מול המשתתפים, אל מול המעסיקים, וכמובן
אחד החסמים אולי הכי משמעותיים זה הנושא של הפערים. בסוף, בכל זאת, הרבה אנשים שמגיעים אלינו אומרים, רגע, אבל 20-30 שנה הייתי באותו מקום, אני אפילו לא יודע לחפש ברשתות החברתיות, כל הקצב הטכנולוגי שכל כך עולה, ובקצב שאנחנו לא מספיקים להדביק, אז המקום שלנו זה באמת לנסות ולצמצם את הפערים האלה, ואחר כך נפרט איך. אז יש לנו את הפערים האלה. עוד כמה נתונים שככה יוליה לא דיברה אליהם, אבל אנחנו עושים ככה זום אין. אנחנו בעצם זיהינו שרוב האנשים מעל גיל 50, ליתר דיוק יותר ממחצית מהנשים מעל גיל 50, עוסקות בסך הכל ב10 משלוחי יד בלבד. אתם יכולים ממש לראות במה הרוב המכריע של נשים מעל גיל 50 עובדות. לא הכל פה זה מקצועות שוחקים, אבל הרבה כאלה, כן, טיפול, ניקיון, גם עבודות אדמיניסטרטיביות, אבל ככה באמת הוראה, וזה המקום שאנחנו רוצים לבוא ולנסות לשפר את השכר ואת התנאים, ובאמת לייצר איזשהו קידום תעסוקתי לאותן נשים שאולי הן עובדות, אבל מכיוון שהפנסיה מתרחקת ולא יוכלו להמשיך באותם מקצועות לאורך זמן, להביא את השינוי. אז אפשר להמשיך ורד. אז באמת, ואנחנו רואים שמעבר למקצוע שהוא שוחק, הרבה פעמים יש פה את עניין השכר, שאם אנחנו רואים את הנושא של השכר הממוצע במשק, אז תראו, המון נשים שעובדות בסיעוד, כמה הן מרוויחות. ורד, את יכולה אפילו להקפיץ, יש את בדיוק. תראו את השכר הממוצע לנשים בגילאי 50 פלוס. הוא כמעט חצי ופחות מהשכר הממוצע, ואנחנו כן רוצים להיכנס לאותם תחומים ולתת מענים לאותן נשים ממקצועות שוחקים כדי לעשות קידום תעסוקתי ולשפר את התנאים גם הפיזיים, הסביבתיים, אבל גם הפערים הכלכליים. זהו, אז אם אני ככה מסכמת רק את הנושא הזה של החסמים, אז יש הרבה חסמים, אבל אנחנו כתוכנית שבאמת מאמינה בערך שהיא מביאה, ומשקפים גם למשתתפים וגם למעסיקים, ובכלל לכל השותפים, לגופים המכשירים, לשותפים ברבדים השונים, את היתרונות שבהעסקת עובדים מעל גיל 50, בטח כל מי שיושב היום מבין את זה, הניסיון שהם מביאים, היציבות, ההתמדה, בסוף אנשים רוצים מעכשיו עד הפנסיה לעבוד במקום קבוע, שלא לומר על ניסיון החיים והפרספקטיבה והחוסן, כי אנשים בני 50 בכל זאת עברו דבר או שניים והם יכולים להביא הרבה מאוד ערך, וגם הפניות, אז באמת כל זה ביחד מראה שיש פה קהל יעד מאוד גדול. יוליה לא ציינה, אחר כך תצייני את המספרים, באמת הרבה מאוד אנשים שיכולים להביא הרבה מאוד ערך, קודם כל לעצמם ולתאים המשפחתיים שלהם, וכמובן גם למעסיקים, בשביל שכולם ירוויחו. אז אפשר להמשיך. טוב, נעים מאוד, שמי אתי אגוזי ואני מנהלת, כפי שאמרה יוליה, מטעם סינרגיה, מנהלת התוכנית, וזה לגמרי מקרי שאני בכתום, דרך אגב, אפרופו השקף הזה. אז בואי נתקדם, יופי. אז התוכנית שלנו הלכה למעשה, דיברנו עד עכשיו על המשמעות של התוכנית, למה היא חשובה, אבל עכשיו אנחנו נדבר תכלס, זאת אומרת, מה קורה עם התוכנית, איפה היא נמצאת, היא מפוזרת בכל הארץ, כמו שאמרה יוליה, יש 61 מרכזים שבהם אנחנו נמצאים. זאת אומרת, הפיזור שלנו מאפשר להגיע לכל אישה ואישה שתרצה לגעת, לבדוק, לבחון איזשהו תהליך של שינוי. לא, אפילו שהיא לא יודעת מה היא רוצה לשנות, אבל היא יודעת שהיא רוצה לשנות, היא יודעת שהיא רוצה לעשות חישוב מסלול מחדש. אז תשימו לב שאנחנו נמצאים בצפון ראש פינה, חצור הגלילית, ומאחרי פסח אנחנו נהיה בקריית שמונה, ובדרום אנחנו נמצאים באילת. זאת אומרת שכל הארץ, ממש כל הארץ מרושתת, גם בכל המגזרים, כולל חרדים, כולל יישובים ערביים,
ואנחנו עובדים עם המון רשויות. זאת אומרת, הרשויות משתפות פעולה, 60% מהרשויות משתפות איתנו פעולה, יודעות ומודעות לחשיבות המאוד מאוד גדולה ומשמעותית של הגיל הזה, כי הגיל הזה בעבר היה ממוצב אחרת ממה שהוא ממוצב היום, וזו לא סיסמה וזו לא קלישאה, כי נשים בגיל 50 פלוס יש להם אג'נדה, זאת אומרת יש להם רקע, יש להם יכולות, יש להם מוסריות, מוסר עבודה מאוד מסוים, הם הרבה יותר פנויות, יש המון מה לתת, וכפי שאמרה אוסי, הערך המוסף של השילוב של האוכלוסייה הזאת הוא גם ערך מוסף בפריון במשק. זאת אומרת יש פה תוכנית לאומית, הרבה מעבר לפרט, יש פה איזושהי ראייה הוליסטית, שזה הפרט עצמו, שזה המעסיק וזו המדינה. אפשר להמשיך. אוקיי, למעשה מה אנחנו עושים? מה המענים שלנו? המטרה שלנו היא באמת להגדיל באופן משמעותי את שיעור התעסוקה בגיל הזה, כי כפי שראיתם יוליה הראתה לכם את הנתונים שמגיל 50 יש זליגה ויותר ויותר אנשים בגיל הזה נכון להיום או עד לפני שנתיים זלגו לכיוון האבטלה. עכשיו דרך אגב אני רוצה להדגיש שזה נשים וגברים בגילי 50 פלוס, בהמשך יוליה תאמר אנחנו שומרים על איזשהו תמהיל של 70% נשים ו30% גברים, אבל אנחנו מטפלים גם בגברים. התחומי הפעילות שלנו הם בגדול הכוון תעסוקתי, כשהכוון תעסוקתי יכול לקרות קודם כל בזה שננגיש מידע, כי הרבה מאוד אנשים לא יודעים, לא יודעים מה הפוטנציאל של הלמידה שיש בשוק, יש ידע בכמויות מטורפות ולפעמים מרוב שיש ידע אנחנו לא מצליחים לפקס את עצמנו ולא מצליחים לדייק את עצמנו, אז התפקיד שלנו הוא להכווין תעסוקתית את האוכלוסייה שלנו להכווין אותם בכל מיני דרכים, כשהעיקרית שבהם היא ההכשרה המקצועית. תכף נדבר על כלים נוספים. הכלים הנוספים, לא, ורד אחורה, יופי. הכלים הנוספים שלנו, יש לנו למעשה סל של שירותים. זאת אומרת, אני יכולה להציג את זה כמו, אתם נכנסים לאיזושהי חנות ויש מדף, שעל המדף יש המון מוצרים. התפקיד שלנו הוא לבחור איזה מוצר מתאים למי שיושבת מולנו, מה היכולות שלה, מה הרקע שלה, מה היא חולמת לעשות, ואת הפער הזה להיכנס בתוכו על ידי זה שאנחנו מנגישים את השירותים, שהשירותים האלה לדוגמה תוכנית של שוברים שזה הכשרה במימון של המדינה, הכשרות תעסוקתיות בליווי מעסיקים, זה הכשרות שאנחנו כמפעילים מפיקים אותם, זה הכשרות שאנחנו דואגים למעסיקים בקצה שממתינים למוכשרים, זאת אומרת שמבעוד מועד מי שנכנס להכשרה הזאת יודע פעם אחת שהוא לא נכנס להכשרה לטובת העשרה אלא לטובת תעסוקה בקצה, ויש מעסיק שממתין לו כבר בקצה בתום ההכשרה. זאת אומרת זה איזושהי תפירת חליפה שהיא מושלמת. יש לימודים להסבות מקצועיות, יש סדנאות, אנחנו עושים עשרות סדנאות בתכנים מאוד מאוד מגוונים, כשהתכנים האלה מותאמים על ידי מקדמת התעסוקה האישית שמלווה כל משתתף. זאת אומרת כל משתתף ומשתתפת מלווים על ידי פרסונה אחת שמלווה אותה מתחילת הדרך עד הסוף, כשהסוף מבחינתנו זה תחילת עבודה לשביעות רצון המעסיק והמשתתף עצמו. אוקיי? העבודה היא אמורה להיות איכותית. עכשיו גם הסדנאות מותאמות לפי ציר המוטיבציה והיכולת התעסוקתית של אותה משתתפת, כי אם המשתתפת נמצאת באיזשהו מקום שהיא הרבה יותר קרובה מבחינת הדיוק שלה את עצמה, אז היא תקבל כלי אחר ממישהי שלא יודעת מה היא רוצה ושיש לה רקע פחות משמעותי. אז דיברנו גם על הליווי האישי. הקורסים, יש לנו קורסים כרגע, אנחנו עושים קורסים בכל רחבי הארץ במחשבים. המחשבים, יש רמות של מחשבים, זה גם לאנשים שלא יודעים ממש אפילו מה זה עכבר, ויותר מזה בגיל 50 יש איזושהי פוביה מהדיגיטציה, אז גם לאנשים שממש לא יודעים שום דבר וגם לאוכלוסיות שהן יותר מתקדמות, אז אפשר להתאים גם את רמת הקורס. אנחנו גם עושים קורסי עברית, וקורסי עברית כפי שאמרה יוליה, גם חברה, אנחנו מתעסקים בכל המגזרים,
אז יש מגזרים שהאלמנט של השפה העברית מהווה חסם מאוד משמעותי. אז גם כאן אנחנו מנגישים את השפה באופן שהחסם הזה יתפוגג או לפחות ירד. אותו דבר באנגלית. אנגלית בדרך כלל זה קורס שאנחנו נותנים אותו כמכינה בעיקר במקצועות הטכנולוגיים, כי ההכשרות שלנו הן בתמהיל מאוד מאוד רחב. זה לא הכשרות שככה בהיסטוריה כביכול אפשר לשייך הכשרות מקצועיות רק לתחומים ולנישות מאוד מסוימות. היום אני יכולה לומר לכם שאנחנו עושים הכשרות דיגיטליות ברמה של ניהול קמפיינים וניהול מוצר, וברמה של סייבר, ברמה של QA. זאת אומרת, עושים הכשרות מאוד מאוד דיגיטליות שמצריכות רמת אנגלית בסיסית משמעותית. אפשר לעבור? מה העקרונות שמובילים אותנו? אני אתחיל דווקא בחלק השמאלי. למעשה אנחנו רוצים לקדם נשים. לקדם נשים במקצועות שוחקים, כשהמטרה של התוכנית הזאת היא לבוא ולהנגיש את הכלים לנשים בגיל 50 פלוס שיחזרו להאמין בעצמן. זאת אומרת, כי אישה בגיל 50 פלוס יכולה להגיד, אולי אני כבר לא רלוונטית, אני לא מספיק יודעת, אני לא מספיק update, אני לא מספיק מוכשרת, חסרים לי המון, יש לי המון פערים. אז בדיוק לשם זה, כל המיומנויות והכישורים, המטרה שלהם היא לצמצם בעיקר את הפער של האישה בעיני עצמה, או של הגבר בעיני עצמו. אנחנו משתמשים בכלים וירטואליים למתן מענים בפריסה ארצית. מה זה אומר? זה אומר שיכולה להיות לנו הכשרה דיגיטלית מקוונת, שאותה אנחנו בזכות הדיגיטציה מנגישים לכל הארץ. זאת אומרת שיכולה להיות בהכשרה הזאת מישהי מאילת ומישהי מראש פינה, כשגם המעסיקים שבקצה הם משויכים לפי מי שמשתתף. זאת אומרת, מנהל קשרי מעסיקים יודע מה התמהיל הגיאוגרפי, ולפי זה גם מתאים את המעסיקים שבקצה. הנושא של מסות, גם הסדנאות וגם כל מיני כנסי חשיפה שאנחנו עושים, הרעיון הוא להיחשף לכמה שיותר אנשים, ופשוט לדבר ולשאת את הבשורה הזאת, כי התוכנית הזאת משנה חיים. רק אתמול נפגשתי, אני אתן לכם דוגמה, אתמול נפגשתי עם משתתפת מהמגזר הערבי, מהר זיתים, ש20 שנה טיפלה בילדים מיוחדים. אז אני לא יודעת מי שיודע, אבל לטפל בילדים מיוחדים מעבר לעול הנפשי, יש עול פיזי. כי יש אנשים עם מוגבלויות שלפעמים אתה צריך לאחוז אותם, ואתה גם חוטף לפעמים וחווה אלימות לא פעם, והיא פשוט הודשה. היא נכנסה לתוכנית, ולא להאמין, היא נכנסה לקורס לסייעות לרופאי שיניים. עכשיו, היא הייתה בכזו חרדה שפתית, שיש לה בת שהיא העלתה אותה גם לזום אתמול שאני אראה אותה, שהיא רופאה, והיא אמרה לה, אני אשב איתך כל יום, על כל שיעור שתלכי, ואני אשב ולמד אותך עברית, את לא מוותרת. ואני רוצה להגיד לכם, איך היא אמרה? היא אמרה, החלפתם לי את החיים. ככה היא התבטאה, והיא היום עובדת בקופת חולים מאוחדת כסייעת לרופאי שיניים במשרה מלאה. זאת אומרת, זו דוגמה אחת מיני רבות של באמת לשנות חיים. אז אני מאוד גאה ככה ונרגשת עוד מאתמול ממנה. עכשיו, פיתוח מענים וכלים גם לפרט וגם למעסיקים. כשדיברנו על ראייה רחבה ועל גם הפרט וגם מעסיקים וגם המדינה כמדינה, אז המעסיקים גם עוברים איזושהי דרך תודעתית שמסבירה, שמקרבת, שמבינה מיום ליום כמה יתרונות יחסיים יש לאוכלוסיית גיל שאנחנו מטפלים בה. והתפקיד שלנו בין היתר הוא להגיע ליותר ויותר מעסיקים, להכניס להם יותר ויותר עובדים בגיל הזה, ואז זה לופ, זה גלגל שילך ויגדל, ואז אנחנו נגיע לתוצרים שאנחנו כל כך רוצים להגיע. ורד? סיימתי את שלי. יוליה. תודה. אז בקצה המזלג של הנתוני פעילות. קודם כל בפברואר 2023 היינו, אני, מתן, אוסי, צחי, היינו מעט מאוד אנשים להקים אירוע מחדש. נכון, היו מקדמות של אמצע הדרך בתשתיות של מרכזי הזדמנות, אבל התוכנית היום לא דומה בכלל, לא במטרות שלה, לא ביעדים שלה ולא בסל שירותים שלה למה שהיה קודם.
ולכן היינו צריכים להקים רגע את הכל מאפס. אני לא צריכה להגיד לכם מה זה אומר לגדול מ6 יישובים ל61 יתדות. כלומר, אמצע הדרך היא התוכנית הכי גדולה במשרד העבודה מבחינת היתדות שהיא יושבת. אני אפילו לא מדברת על ראייה אזורית, כי ברור שאם אנחנו יושבים במזרח ירושלים אנחנו נותנים שירות לאבו טור והר הזיתים ואבו גוש, ואם אנחנו יושבים בראש פינה אנחנו נותנים שירות לחצור הגלילית והאזור. אז הרבה יותר מזה. היינו רוצים לתת עוד כוח אדם, אבל באיזשהו שלב אתה צריך להפיק גם תוצרים ולא רק לגדול, ובסופו של דבר אנחנו תוכנית שנותנת היום באזור של 35% מכלל המשתתפים מגיעים אלינו לא עובדים, סליחה, עובדים, ו65% עובדים. זו איזושהי הנחת יסוד שיצאנו איתה לדרך ואנחנו בוחנים אותה לקראת המכרז החדש שיתפרסם. יכול להיות שזה ישנה את פניו, והדגש הוא נשים. אנחנו כל הזמן שומרים על כך שיהיה לפחות 70% נשים, ואנחנו מביאים תקציבים, כמו שאמרתי, תוספתיים לגברים. אני אגיד ששנה שעברה כשיצאנו בקמפיין של יש את אמצע הדרך, תבואו לקבל שירות, פנינו רק לנשים, דיברנו רק לנשים. לא היה גבר אחד, ו30% מסך של איזה 30-40 אלף פניות שהיו למוקד, היו של גברים. כלומר, הסיבה שאנחנו ממשיכים לתת שירות לגברים, כי אנחנו מאמינים שגם גברים יש במקצועות שוחקים ושכר נמוך. יכולנו לבוא ולהגיד כמדיניות ניתן רק לנשים, אבל אנחנו לא מאמינים בזה גם ברמה של השילוב. רוב המשתתפים שלנו הם בין גילאי 50 עד 60. אנחנו צריכים גם לעבוד על זה כתוכנית, אבל גם בסופו של דבר זה משהו רגע גם תודעתי, שבן אדם בן 50 מרגיש שכנראה הוא יכול עוד לתת מעבר למישהו בן 60, וזה העבודה שלנו רגע להראות שגם בגיל 60 אתה יכול, אבל זה הנתונים. יש לנו בעצם הביג 2 שלנו, החברה הערבית מכירה את זה בביג 4 שלהם, לנו יש את הביג 2 שלנו, כלומר לקחנו, אני אסביר את זה בשקף הקודם, נתוני ביטוח לאומי, שזה הנתונים הכי חשובים של שכר, שעליהם אנחנו מודדים מה האפקטיביות שלנו, וגילינו שבאמצע הדרך הכלים הכי משמעותיים שמנבאים השמה, זה הכשרות מקצועיות עם מעסיק בקצה, ותוכנית השוברים, שאנחנו גם בהתאם לחוק מחויבים לתת שוברים, בניגוד רגע לתוכניות אחרות, ומלגות, מלגת בוסט, שאני מקווה שבעזרת השם תיפתח מתישהו, אז אנחנו גם שם מתוקצבים במיליונים, כדי שאישה שתוכל ללמוד, היא תוכל גם לקבל מלגה עד 4,000 שקל, שהיא תוכל ללמוד, כי אנחנו מבינים שבגיל 50, כשאת מסיימת לעבוד ב4, הדבר האחרון שמעניין אותך עכשיו זה לעלות לסדנה או לקורס, וזה קשה. והנושא של הכספי אמור לתמרץ אותך לבוא ולהגיד, את לא תוכלי לעבוד ב-X עוד הרבה זמן, בואי תחשבי על פלן B, אנחנו מממן ונסבסד את הכל. זה שני הכלים, זה לא שאני לא אומרת שאבחונים וסדנאות והליווי האישי שהוא חשוב, שהם לא חס וחלילה באותה רמה, אבל זה לפי, אי אפשר להתווכח עם נתוני ביטוח לאומי, באמצע הדרך זה שני הכלים שמנבאים השמה בהתאם למה שראינו, ואנחנו השנה נכנסנו עוד יותר לנושא של קורסי מחשבים באבולוציה של התוכנית, ואני אומרת גם פה משהו שחשוב להכיר. אמצע הדרך היא גם חלק מהחלטת ממשלה 127, ולכן אנחנו מחויבים לתת 50% מהשירותים שלנו ברמה דיגיטלית, ולכן התוכנית מיועדת מראש לכלים דיגיטליים. כן, אנחנו מבינים את הצורך במענה הפרונטלי, אבל 50% לפחות מהתוכנית, ואנחנו נמדדים לפי זה, היא בלתת מענה של כלים דיגיטליים לגווניו. אז זה רגע חשוב להבין, זה כן שונה מאיך שמרכזי הזדמנות, ריאן וכיוון עובדים. אנחנו מחויבים לעוד החלטת ממשלה, ולכן אנחנו מחויבים ל50% כלים דיגיטליים. באבולוציה של תוכנית התחלנו בפברואר עם 291 משתתפים פעילים,
וככה גדלנו וגדלנו עם שנה של מלחמה באזורים של סינרגיה בכלל. אני לא צריכה לספר לכם אזור דרום וצפון מה היה וההתמודדות שלנו לבוא ולהבין שכל התוכנית עבודה של רבעון 3 הלכה לפח, ואנחנו צריכים להבין ולהמציא את עצמנו מחדש. בהתחלה אמרנו מי צריך בכלל תעסוקה בשמיני לאוקטובר, מי צריך אותנו, מי יצטרך אותנו, והבנו תוך כדי שבוע שני שאנחנו מביאים סדנאות של חוסן תעסוקתי. גם אם זה לא מביא עכשיו להשמה, צריך, אנשים מחפשים מישהו לדבר איתו. היה שינוי פאזה מאוד מהיר בהתארגנות, וככה אנחנו נסיים את השנה הזאת עם 10,000 משתתפים פעילים, כאשר אנחנו מתכוונים לתשומות איכותיות של הדבר הזה, והתשומות האיכותיות שלנו זה שוברים והכשרה מקצועית. שקף הבא ורד, ואנחנו מדברים על נתונים מנהליים. עד כה, לפי, הרי נתונים מנהליים זה נתונים שבעצם שאנחנו שולחים לביטוח לאומי, ומקבלים פידבק חוזר לפי תעודת זהות, מה קרה עם אותו בן אדם, עבד, לא עבד, מה הרצף התעסוקתי שלו, ואז אנחנו מצליבים את זה עם נתוני הסיילספורס, ורואים בדיוק מה הפרופיל של התשומה, ההשמה או הקידום המנצח, כן? אנחנו קוראים לזה בצורה כזאת, אנחנו מבצעים הצלבה של מידע, כאשר הקריטריונים קודם כל להיות בתוכנית, זה או שאת עובדת או אתה עובד עד 10:30, הסיבה שהשכר הזה נקבע, זה כי אנחנו רוצים מקצועות שוחקים ושכר נמוך. ולכן אנחנו מראש מגבילים את השכר, כי עם כל הכבוד מי שמרוויח מעבר לכך, כנראה לא צריך אותנו. ואנחנו רוצים לתת את השירות קודם כל לאנשים שצריכים אותנו, ולכן זה התנאי הראשון. התנאי השני זה חוסר עבודה ממושך, שבכוונה אני אומרת את זה באופן מעופל, כי זה עניין שהוא סובייקטיבי של גיל, של חברה ערבית חרדית, זה משהו שיותר פתוח, ואמרתי שלאישה בת 50 לוקח כ10 חודשים למצוא עבודה, אז אנחנו בטווחים האלה של הנושא. ואנחנו מודדים קידום ב-20% עלייה בשכר. כלומר, אם מישהי הרוויחה 6,000 והצלחנו שהיא תרוויח 8,000, זו הצלחה בעינינו, פחות מזה לא. ולגבי השמה, בן אדם שלא עבד, כמה חודשים נכנס לתוכנית, קיבל תשומה משמעותית, והוא עכשיו עובד. בנתונים שלנו, זה יותר חשבותיים, אני קוראת לזה, כמה עולה למדינה משתתף. זה בסוף מה שמעניין את החשבות. שמתי יוליה, עליו אני יכולה עשירייה. תכף לשאול שאלה? כן, אפשר, אנחנו נשארים לשאלות, אני מסיימת 2 דקות ואפשר לשאול שאלות. כמה עולה לי עלות ממוצעת פר משתתף? זה שיח שפחות לפעמים פוגש אתכם, זה יותר פוגש אותנו. כמה השקעתי? כמו שאנחנו מדברים על הכשרות מקצועיות. אם אני שמה 10,000 למשתתף, אני רוצה שהוא ירוויח לפחות 11-12, אחרת אני כמדינה מפסידה. אין לי שום סיבה לעשות את ההכשרה הזאת. זה רגע בשיח שלי, רגע עם המפעילים. והעלייה בשכר זה בן אדם נכנס לתוכנית, כמה הצלחנו שהוא ירוויח לאחר מכן ב3-4 חודשים, וזה החלוקה רגע המגדרית בהבאה. והשקופית המסכמת זה ההכשרות המקצועיות. הפואנטה היא להגיד, הייתה אבולוציה לתוכנית, כן? התחלנו בלי הרבה ידיעה, כי גם כשבאנו לחברה ערבית וחרדית, בואו תלמדו אותנו מה עושים ב50 פלוס, די אמרו לנו, חבר'ה, אנחנו לא מתמקדים באוכלוסייה הזאת, בואו תגידו לנו איפה זה פוגש אתכם, זו האמת, גם במשרד העבודה. והיינו צריכים להמציא מאפס תמהיל. כלומר, גם היום שאמצע הדרך עושה 70-80 הכשרות מקצועיות עם מעסיק בקצה בשנה, יש לנו תמהיל. אנחנו לא משלים את עצמנו שמישהי שלא עבדה 20 שנה, תהיה עכשיו בסייבר. הייתי מאוד רוצה, אבל אנחנו לא שם. ולכן חלק מהתמהיל שלנו מורכב מהכשרות מקצועיות טכנולוגיות, חלק מורכב משירותים, וחלק מורכב מהכשרות מקצועיות בפרופיל קצת יותר נמוך, בשביל נשים שגם יוכלו לקבל את הדבר הזה, כאשר אנחנו תוכנית של הסבה.
אני אומרת את זה מראש, זה שינוי תפיסתי רגע באיך שמשרד העבודה ואיך מנהל תעסוקת אוכלוסיות עובד. כל מה שמעניין את אמצע הדרך זה הסבה מקצועית, בסופו של דבר או דרך שובר או דרך הכשרה עם מעסיק בקצה. החלום שלי שעוד 2-3 כשאמצע הדרך תצעד קדימה למכרז חדש, לא נצטרך לעשות הכשרות עם מעסיק בקצה. הסיבה שאנחנו עושים את זה כי הפחד שלנו שפשוט לא ייקחו את האנשים בני 50 פלוס לעבודה. וזו הסיבה שאנחנו נועלים כל הכשרה עם 60% השמה בקצה, כמובן לפי נוהל סל שירותים. החלום שלי להריץ את ההכשרות האלה בלי מעסיק, בלי רגע שזה, אבל אישה שבת 50 הולכת לעשות שינוי, היא רוצה לדעת שמישהו ייקח אותה. ולכן ההכשרות שלנו, עוד לפני שהן נפתחו, הן נסגרות לעומת השוברים. כי בשוברים אין לי את המעסיק בקצה, והלוואי ונעשה פיילוט עם אגף להכשרה מקצועית בכמה מקצועות, כן לייצר לנו מעסיק כדי לייצר את הוודאות, כי זה קריטי וזה שיח שאנחנו כל הזמן פוגשים. אז זה לגבי זה. אני אענה על 2 שאלות קצרות שכבר היו. לגבי מענה לעולים, תראו, הסטטוס קוו שלנו עם משרד העלייה והקליטה הוא שמשרד העבודה לא אמור לתת שירותים לעולים חדשים מתחת ל10 שנים. אמצע הדרך לא נותנת שירותים למי שרמת העברית שלו לא זהה לאולפן ד', מהסיבה הפשוטה שאנחנו תוכנית הסבה, ומשתתף שלא יודע עברית לא יוכל לסיים את ההכשרה או את השובר, ולכן אנחנו מראש לא נותנים שירות לעולים, אלא אם כן זה עולים ותיקים שאנחנו גם שואלים אותם, עוברים לעברית ממש ומבינים רגע שהבן אדם יכול לעבוד. אנחנו מעבירים אותם או למשרד הקליטה או לשיתופי פעולה שאני יודעת שמדי פעם עושים מרכזי הזדמנות. בלי אמצע הדרך אין את המנדט הזה של לטפל בעולים. לגבי מעסיקים, בהתחלה אנחנו השלנו את עצמנו, אני מדברת עליי ועל מתן בתחילת הדרך, מתן שהיה לפני אבישי מנהל תחום בכיר, וחשבנו שמנהל קשרי מעסיקים 1 או 2 או 3 סך הכל שיש לנו באמצע הדרך, שנותן שירות לכל הארץ, כן? אין לי מנהלת הדרכה או מנהל קשרי מעסיקים בכל מרכז. יש לי אותם ארציים, אז שתבינו את העומסים. חשבנו שהם יוכלו לעשות גם את כל הנושא של ההדרכות שפעם היה בג'וינט. הדרכות למעסיקים על לא לבוא ולהגיד להם אתה גילני, כן? כי אף אחד לא ירצה לשתף ככה פעולה, אלא לעשות איזשהו אבחון ולהגיד איפה אתה ביחס ל50 פלוס, באיזושהי דרך כזו ואחרת, וזה ציר שהקודמת של ורד בתפקיד סתיו מפתחת אצלנו, כל הנושא של מעסיקים, כל הנושא של תפיסות, כל הנושא של משרות. באמצע הדרך אין אפילו רכז השמה, כי ואפשר להתווכח עם ההנחת יסוד הזו. אנחנו מאמינים שאם ניתן את הכלים הכי טובים, המשתתף גם ידע למצוא עבודה בזכות עצמו. אנחנו בוחנים את ההנחה הזאת, אבל זו ההנחה שיצאנו איתה לדרך, ולכן 3 קשרי מעסיקים שהיום נמצאים בתוכנית אמצע הדרך, כל מטרתם להוציא הכשרות עם מעסיק בקצה, כי זה המדיניות שלנו של התחום. פותחת לשאלה. הילה, רצית לשאול? נכון. רציתי לשאול שאלה קטנה, שונה קצת ממה שהיה עד עכשיו. הכותרת של הוובינר הזה זה לתכנן קריירה בעידן של 100 שנות חיים. והצגת נתונים בהתחלה, וכל הוובינר מתעסק בעצם באוכלוסייה שהיא יחסית אוכלוסייה מוחלשת. רציתי לשאול דווקא על אוכלוסייה לא מוחלשת, על נשים שהשתלבו בעבודה, התקדמו בעבודה, עבדו מאוד מאוד יפה, והן מוצאות את עצמן עוזבות באזור גיל 50. איזה מענה, והאם אנחנו בכלל חושבים על זה ברמת מדיניות, על נשים רגילות, על נשים שהן לא נמצאות לא יודע, בתפקידים מוחלשים, ומה אנחנו עושים איתן, כי יש להן עוד 20 שנה לעבוד. תראי, אם היה לי את כל הכסף שבעולם, הייתי יכולה לבוא ולהגיד, כמו שאנחנו פחות נותנים שירות לעצמאיות. יש בסוף עוגה מסוימת, והחוק מדבר קודם כל לנשים במקצועות שוחקים ושכר נמוך. כלומר, אם יבוא לתוכנית גבר או אישה, גבר. אם תבוא עצמאית, היא הכי בסוף. אם תבוא אישה בקידום שהיא במקצוע שוחק,
היא קודמת למישהי שלא עובדת. למה? כי זה המדיניות של החוק, ולפי זה אנחנו עובדים. הייתי מאוד רוצה לתת שירות לנשים שהן מה שנקרא, לא רוצה להכליל, אבל אקדמאיות בגבוה והכל, אבל כרגע אין לי את התקציב הזה, כי בסוף אני התקציב שלי חושבת שהרבה מיועד. נשים, הרבה נשים שנמצאות במשרות בכירות או במשרות טובות בגילאי 40-50, עלולות למצוא את עצמן מוצאות משוק העבודה בין גיל 50 ל-60, ולכן הן גם פונות למקום של עצמאית. יש המון נשים חזקות מאוד שהן עצמאיות. אני חושבת שזה מנוף, זה סוג של קטר לחברה הישראלית. אנחנו נוטים הרבה פעמים להתייחס לאזורים המוחלשים, אבל דווקא הנשים האלה שהיו נשים מאוד חזקות ועלולות למצוא את עצמן במקומות נמוכים, כן כדאי גם לשים דגש עליהם. אני מבינה שזה עניין של תקציב, כן אומרת שאם את כאילו מסתכלת ברמת מדיניות, ברמה של עוד שנתיים קדימה, אני חושבת שזאת לגמרי אוכלוסיית יעד שצריך להתייחס אליה. דווקא הנשים שיוצאות לעצמאות, דווקא הנשים החזקות שלכאורה הן חזקות, אבל זה לא אומר שבגיל 55-60 הם יישארו חזקות. אז קודם ברשותכם, כל, לפי אין הנתונים הוצאה. שעשינו, לא, שנייה, אני רק יוליה, אני כן... לפי הנתונים שעשינו, מגיל 67 יש 12% של נשים עצמאיות מגיל 67, מתוך כלל האוכלוסייה של נשים, 12% הן עצמאיות. היינו רוצים לתת להם עוד שירות, בסוף התקציב שלי מוגבל, ואני חייבת קודם כל לתת מענה למה שהחוק מחייב אותי והכנסת מחייבת אותי. כן, עושי. לא, אני רק רציתי כן להוסיף הילה ולחדד שהתוכנית היא או לנשים ממקצועות באמת עד שכר מסוים, או לנשים שלא עובדות. זאת אומרת, והיה ואישה חזקה בחרה או באיזשהו אופן יצאה מעולם התעסוקה והיא לא עובדת כיום, היא מוזמנת לבוא ולהצטרף לתוכנית, ויש לנו הרבה כאלה, והן משתלבות בהכשרות גם טכנולוגיות, וגם הרבה פעמים נשים רוצות לעשות הסבה למשהו יותר טיפולי, אז יש לנו גם הכשרות טיפוליות, או ללכת ללמוד בתוכנית השוברים כדי לעשות שינוי. הם כן חלק מקהל היעד שלנו, שוב, במידה והן כבר לא עובדות. כלומר, הן צריכות קודם להיפלט מעולם התעסוקה כדי להצטרף אלינו. אבל יש לנו לא מעט אוסי, כאלה. אני רוצה רגע להתייחס למילה, הילה, את אמרת את המילה מוחלשות. המשמעות של התוכנית הזאת היא לפוגג את המילה מוחלשות בהתייחס לנשים בגיל 50 פלוס, כי אישה בגיל 50 פלוס היא לא מוחלשת, אוקיי? ההתייחסות שלה כמוחלשת בהוויה, אותה אנחנו מנסים לפוגג. עכשיו, יש לנו בהכשרות, סתם אני אתן לך דוגמה לאישה בת 55 שהיא דוקטור להיסטוריה, אוקיי? אפרופו, והיא עבדה באקדמיה שנים, היא נפלטה בתקופת הקורונה מהעבודה שלה, היא 3 שנים מנסה להשתלב במעגל העבודה, 3 שנים. בדיוק לנשים האלה אני מתכוונת. יפה, אז אני יכולה לומר לך שהשתלבה אצלנו בקורס רכזות גיוס טכנולוגי, והיא היום עובדת בבית תוכנה, והיא מאושרת. היא מאושרת. מה היא הייתה לפני? היא הייתה באקדמיה, היא הייתה מרצה. ועכשיו אוקיי? היא, מה היא? מגייסת? היא עובדת בגיוס טכנולוגי, אוקיי? עכשיו, הילה, אני רוצה לומר לך משהו, שנייה, אני רוצה עוד דבר אחד להגיד. זה מאוד תלוי גם מה המקום שנמצאת בו המשתתפת, כי זה שאת אומרת שכל אישה בגיל הזה צריכה ללכת לנתיב אחד, זה לא מדויק. כי כל אישה מגיעה עם איזושהי אג'נדה פנימית, והרעיון שלנו להתאים לה את הדבר לשביעות רצונה שהיא תוציא את המיטב שלה. זהו, תודה. תודה על זה. רוצה? יש לנו כמה שאלות אחרונות בצ'אט גם. אני רוצה. מנהל רצית, כן, גם כתבת, בואי. אני רוצה להתייחס דווקא לאוכלוסייה הערבית מזרח ירושלים. האם אתם מקבלים אנשים מתחת לגיל 50 כאמצע הדרך, נשים שהתחתנו בגיל צעיר והגיעו ל50 כבר כאילו, לא, אני לא אגיד בסוף, אבל זה כבר הגיעו מזמן לאמצע הדרך. ויש הרבה אתגרים גם תרבותיים יותר גם וגם, כאילו ירושלים כאילו מיוחדת מכמה סיבות, ואם אתם מתייחסים לזה גם, אני לא אעלה כל החסמים שלנו פה. ועוד שאלה, מישהי כאילו יש חלק מהאנשים שבגיל 50 היום אם אין להם כאילו לא יודעים לקרוא ולכתוב בערבית, האם יש תהליך לאנשים האלה
אני שמעתי שאתי דיברה וורד דיברת על אנשים מוחלשות ואיך אתם מתייחסים למוחלשות, ואני מבינה את זה כי אנחנו עובדים עם אנשים כאילו מוחלשים וגם לא ברשות. האם יש כאילו תוכנית מיוחדת לאנשים האלה עם האתגרים המיוחדים במזרח ירושלים? תודה. יוליה, אז אני ברשותך אענה, יוליה. אוקיי, קודם כל חשוב לי לומר שהמענים לחברה הערבית ולא רק במזרח ירושלים הם ניתנים על ידי מקדמות מהחברה הערבית. המנחות, המקדמות, המנהלות, קשרי המעסיקים, זו אוכלוסייה שמגיעה ומכירה היטב את האוכלוסייה, את החסמים ואת כל מה שאת אומרת שצריך לטפל בו. גם בתכנים של הסדנאות יש מנהלת הדרכה ספציפית לחברה הערבית בכדי להתאים את תוכן הסדנאות הראשוני. זאת אומרת, התהליך כאן הוא יותר מורכב, הוא יותר מוקפד, והוא מותאם מאוד לצרכים. גם אם יש קבוצה שהיא לכאורה הומוגנית, נעשית בדיקה קודם לראות מה נקודת ההתחלה שלהם, ואז מותאם להם פתרון ומענה בדיוק לזה. זה דבר אחד. דבר נוסף, יש פה תהליך. התהליך הוא כזה שהמקדמת מלווה את המשתתפת ורואה ומזהה איפה אפשר לתת לה עזרה ואיפה אפשר לשלב אותה עם קבוצת שוות. ולמה הכוונה? הכוונה שיש כוח הרי מאוד גדול לקבוצה. אז אנחנו מנסים לגבש קבוצה שיכולה להוות אחת עבור השנייה מנטוריות פנימיות. סתם דוגמה, אנחנו עושים כל מיני סדנאות העצמה נשית שהן ספציפיות לאוכלוסייה הערבית. עכשיו לשאלתך לגבי הגיל, אנחנו מקבלים רק מגיל 50. התוכנית היא רק לגיל 50, אבל המענים מותאמים לחסמים שדיברת עליהם. אוקיי? עכשיו לגבי העברית, אנחנו מזהים, יש כמה רמות של קורסי עברית. אם אנחנו מזהים, יש לנו 4 רמות ולמעשה אמורים להתאים רמה. עכשיו יש לפעמים נשים עם רמת עברית כל כך נמוכה, או אפילו רמת ערבית שהן לא יודעות לכתוב או לקרוא, ששם מנסים לתווך. להגיד לך שאנחנו מצליחים ב100% זה לא נכון, אוקיי? אנחנו מנסים לתווך ואנחנו מנסים להתאים את המענה שהמשתתפת תוכל להכיל אותו, כי זה לא חוכמה לתת סטייק למי שאין לו שיניים, אוקיי? הרעיון להיות מסוגל ליצור ווין ווין. עניתי לך? כן. בסדר? אני אגיד שבחברה הערבית ההמלצה שלנו הייתה להתחיל בגיל 40, כי לפעמים גיל 40 זה פנסיה. מחוקק לא קיבל את הדעה שלנו, ולכן כי אני הגיל הייתי הוא גיל שותפה, לכן אני 50. שאלתי, כי הייתי שותפה לכניסת תוכנית אשת חיל במזרח ירושלים, ושם אמרתי שחייבים להוריד את הגיל, כי זה משהו אחר. אבל בסדר, מקובל, אין מה לעשות עם אתי ואוסי, התייחסות לשאלות שבצ'אט, או שיש פה שאלות נוספות? יש פה שאלה על פרואקטיביות, חשוב לי מאוד לענות. מישהו שאל, אני לא זוכרת את השאלה ממש המלאה, לגבי פרואקטיביות. עכשיו, לי חשוב להדגיש, אני בטוחה שאוסי ויוליה הסכימו איתי, אנחנו לא חברת השמה. זאת אומרת שאנחנו מובילים תהליך. הרעיון הוא שאנחנו מסייעים למשתתפות להגיע ולחזור באופן מלא לשוק העבודה. אבל אנחנו לא יכולים לעשות את זה במקומם, אנחנו עושים את זה בשיתוף. ויש פה איזשהו תהליך שמהתאום ציפיות הראשוני של המקדמת בשיח הראשוני, ברגע שיש מישהי שהמטרה שלה היא לא לעבוד, היא לא להיכנס למעגל העבודה, אז התוכנית הזאת לא מתאימה לה. אבל מי שרוצה להיכנס למעגל העבודה, לא יודעת איך, לא בטוחה שהיא יכולה, לא בטוחה שהיא רלוונטית, לא בטוחה שיש לה מה להציע, שם אנחנו נכנסים ומלווים אותה. עכשיו בהכשרות, כמו שאמרנו, אנחנו דואגים למעסיקים, אבל אנחנו מצפים שגם המשתתפים יהיו כל הזמן בתהליך של חיפוש בשותפות מלאה איתנו, אוקיי? כי זו המהות. אפשר בבקשה לדייק את השאלה, כי לא לזה התכוונתי? למה התכוונת?
אתם אמרתם שיש המון חסמים, גם תפיסות של הבן אדם עצמו, שאחרי גיל 50 מי צריך אותי, וגם של המעסיקים. רציתי לדעת אם יש איזושהי דרך כן לשנות את התפיסות בציבור, לא רק שמישהי מגיעה, ואז עוזרות לה באופן פרטני, אלא ברמה פרואקטיבית. יוליה, אני חושבת כן, אז אני אגיד לך משהו. לחנך שוק זה צריך צידה לדרך ארוכה. זה לא משהו, גילנות, זה לא משהו שאמצע הדרך תפתור אותו תוך שנתיים, שלוש, זו דרך ארוכה וצריך סבלנות. אנחנו בסוף תוכנית צעירה שהשנה תעלה גם עם קמפיין מעסיקים, תפיסות גילנות בדיוק. בשביל זה אנחנו עולים בהדרגה כדי לתת את המענה. ויש עוד הרבה ערוצים שאנחנו עובדים איתם כדי להביא בעצם למסה הקריטית שתתחיל להזיז את המחוגה. אבל צריך סבלנות לתהליכים ארוכים. חינוך זה לא משהו שיקרה תוך שנתיים שלוש. אני רוצה להאמין שתוך 4-5 שנים כן, אבל צריך פה סבלנות של כולנו, וגם צריך פה את העזרה של כולנו. כלומר, גם הוובינר הזה, המטרה שלו הייתה גם לחשוף מה זה תוכנית אמצע הדרך, ולמה צריך את זה, ולמה אנחנו פועלים כמו שאנחנו פועלים, ומה המדיניות, ומה הנתונים אומרים. אנחנו לא עובדים לפי תחושות. יש נתונים, התוכנית היא מלווה במחקרים, מעצבים, מקרו, נתוני ביטוח לאומי, כדי להבין מה הדרך הנכונה ל-50 פלוס, וגם כדי ליצור שיתופי פעולה מהשטח ביחד איתכם, עם כל מי שנמצא פה. גם עם המקדמים, גם עם מנהלות הדרכה, מנהלות מרכזי כיוון, ראייה, הזדמנות, כדי לשלב כוחות ולעשות דברים משותפים. בסוף אמצע הדרך יושבת ב-60% או 50% ממנה בתשתיות של משרד העבודה. והיינו מאוד רוצים לראות שיתופי פעולה ביחד איתכם, לעשות דברים ביחד. כל אחד אולי קצת יביא את הקבוצה שלו, כמובן נשים שהם יותר לגילאים של 40-50, כן? אנחנו פחות מעוניינים שזה יהיה בגילאים הפחותים, כי אנחנו פחות מאמינים בקבוצת השוות הזו, אבל חשוב גם לעשות דברים ביחד, וזה גם היה חלק מהמטרה של הוובינר, שתכירו מה עוד אפשר לעשות ביחד, אם זה קורסים שותפים, סדנאות, הכשרות. אנחנו פתוחים רגע לחשיבה מחודשת על הרבה דברים. אז זה גם כחלק מהמטרה של הוובינר. יש פה איזושהי שאלה חוזרת, אני חושבת שהתייחסת אני אשמח, לזה. כן, השאלה של האפקטיביות של המענים בדיוק. שלנו עם דגש על ההכשרות, אז אני כן יכולה לומר שקודם כל אנחנו תוכנית, כמו שיולי אמרה, תוכנית שהיא צומחת והיא לומדת והיא משתנה, ואנחנו כל הזמן בבחינה כדי לבחון את האפקטיביות של המענים שלנו. לצורך העניין אנחנו אפילו עובדים עם דאטה אנליסט שבודק ומסתכל גם על סדנאות ספציפיות, ומנהלות ההדרכה שלנו, לאורה וגלית, שמובילות ככה את תחום ההדרכה באמצע הדרך, כל הזמן בשיח עם המשתתפים, עם המנחים, כדי לראות מה עובד ומה לא. ומבחינת ההכשרות, אז באמת הנתונים מראים שההכשרות שלנו שאנחנו מוציאים הן סופר אפקטיביות, ומעל 50% מהמשתתפים כבר התחילו לעבוד ממש, לפעמים תוך כדי ההכשרה, לפעמים מיד לאחר ההכשרה. זאת אומרת, יש לנו כבר את הנתונים שמראים שמשתתפי ההכשרות שלנו עם המעסיקים מתחילים לעבוד. גם לגבי השוברים, תראו, שוברים זה לוקח זמן, בגלל שבסוף אנשים לומדים חצי שנה, 9 חודשים, ובעצם רק עכשיו אנחנו מתחילים לראות את הפירות, אבל אנחנו רואים שבאמת מאות משתתפים שלנו צורכים את השוברים, הולכים ללמוד, ככה העבודה שלנו מול מגער כדי לאפשר הסבה מקצועית, לא בהכרח כמו שאנחנו מוצאים, אלא באופן עצמאי של כל משתתף שרוצה בכך, זה יתאפשר. אז אנחנו, לשאלה, אנחנו כל הזמן בלמידה, אנחנו כל הזמן בדיוק המענים, בבחינה מה עובד יותר. התייחסת ל-50% השמה, ויש איזשהו נתון על קידום שאנחנו יכולים, מענים שטובים לקידום, המענים המומלצים. תראו, את כל הסוגיה הזאת של לקדם את המשתתפים שבעצם עובדים וצורכים את התוכנית תוך כדי עבודה, זה משהו שאנחנו ממש בימים אלה מנסים לפצח ולהבין. כל המענים שלנו ניתנים גם בשעות אחר הצהריים, כדי לאפשר למשתתפים עובדים או משתתפות עובדות ממקצועות שוחקים להצטרף ולצרוך אותם.
אבל יש שם חסמים אחרים גם נוספים שלא תמיד קל, לא תמיד קל למישהי שעובדת לוותר על הפרנסה ועל הביטחון ולצאת לדרך חדשה. אז אנחנו ככה כל הזמן מנסים ללמוד ולראות מה עוד עובד. אנחנו רואים שהרבה מהמשתתפים שלנו שהתחילו לעבוד או שמצאו עבודה חדשה, נכנסו עובדים ומצאו עבודה חדשה. ואנחנו לומדים, אנחנו באמת תוכנית שהיא בלמידה ובביקורת עצמית מאוד מאוד גבוהה, כי בסוף המטרה שלנו זה לסייע לכל אלפי המשתתפים שלנו למצוא עבודה ולחזור למעגל התעסוקה ולהיות במקום של מימוש ושמחה ופרנסה טובה. אני רוצה להוסיף עוד משהו בעניין אפקטיביות. לנושא, אני יכולה לומר דבר אחד, שהמקדמת, זה לא שיח אחד וזה נגמר. יש פה קשר, נרקם פה קשר, יש עוגנים של מפגשים ongoing, זאת אומרת, שאם המקדמת שלחה לסדנה, הפנתה לסדנה או לאיזשהו כלי אחר, היא עושה בקרה בתום הפעילות, היא שואלת מה נשמע, מה קורה וממשיכים הלאה. כי אחרי המפגש הראשוני של תאום הציפיות, יש תוכנית עבודה מובנית. זאת אומרת, יש תוכנית עבודה מובנית שאפשר לדעת את כל הצעדים שהמשתתפת אמורה לעבור. זה דבר ראשון, אז כך שיש בקרה שוטפת של המקדמות. דבר נוסף, כל הנושא של הסדנאות וכל הנושא של ההכשרות, יש משובים. זאת אומרת, יש משובים למשתתפים, שהמשובים מגיעים למנהלות ההדרכה שלנו, והמשובים האלה מתקבלים הן על ידי המשתתפים והן על ידי המנחים, כשהמטרה היא לשמוע מצד המשתתף עד כמה התכנים היו רלוונטיים, עד כמה התכנים העשירו אותו, עד כמה התכנים הזיזו אותו. מבחינת המנחה אנחנו מקבלים עד כמה הקבוצה התאימה לנושא ההכשרה או הסדנה. אם כולם התאימו, אם יש כאלה שלדעתם לא רלוונטיים, או שזה לא היה נכון לשלב אותם בסדנה הזאת. אז ככה שהנושא של האפקטיביות נמדד ברמה היומיומית. אין שום שירות שמתקבל שלא נבחן את האפקטיביות שלו, כי הרי זה כספי ציבור, ואנחנו מחויבים לשמור על כמות מסוימת, על איכות מסוימת. יש פה גם דגימה של חברת בקרה שמלווה אותנו ובוחנת את הדברים ומעדכנת אותנו, מנתבת אותנו לכיוון איכות, אם כאן אנחנו זלגנו או יש פה מקרה שצריך לעשות איתו איזשהו תיקון. כך שהדברים מאוד מבוקרים. אני חושבת שבאמת כאילו הבקשה פה הייתה, כאילו בסוף יש פה איזה קהילה שכולה עוסקת בתעסוקה, ובאמת רוצה להבין, ללמוד מאחרים, מההצלחה של אחרים, איזה מענים הכי מסייעים להשמה וקידום. אז אני חושבת שגם התייחסתם לזה בהצגה, ובאמת חיזקתם את זה עכשיו, כי באמת המטרה שלנו ללמוד אחד מהשני, ואני חושבת שזה היה באמת נוכח. אני חושבת שהתייחסנו לרוב השאלות, אז נגיד תודה רבה לכן, ליוליה ולאתי ולאוסי על ההצגה המעניינת ועל המפגש החשוב הזה, ונאחל לכולם שבוע שקט וחג פסח שמח, ותודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. חג שמח. חג שמח, ותודה על היוזמה. תודה רבה.